אוקיי. לדבר לגבי דיבור. כן. הרבה פעמים דיבור עצמו יכול להיות מעייף. נכון. אז איך זה מתחבר ל... אז זהו, באמת דיבור הוא יכול להיות מאוד מעייף, אבל דווקא בגלל זה, כיוון שאני גם עובדת עם שחקנים שבעצם מדברים, דווקא המקום, המיקום הזה הוא גם כן מגן על הגרון. זאת אומרת, זה לא אומר שצריך לדבר ככה כמו המורות בבית ספר, שככה, שהם, אגב, הם גם כן סיגלו לעצמם את הדיבור הזה כדי להגן על עצמם, כדי לא להצטרד. בסופו של דבר, הטכניקה הקדמית הזאת היא נורא מתאימה, כי היא מתחילה בכלל מאזור הדיבור. הטכניקה הקלאסית היא עוקפת את המקום הזה. אז אני חושבת שזה יכול מאוד לעזור. את נצרדת מדיבור, כן? אז אני חושבת ש... כן, זה גם, אבל זה גם כן קדמי. כן, כן, אותו דבר. שאלות?